שמי מרים ואני שמחה שאתם מצטרפים אליי ליחידה שנקראת Getting an Education on the NET. מה זה בדיוק ואיך אנחנו נעבוד? תכף נראה. אנחנו בשיעור הזה נעבוד הרבה על אסטרטגיות הקריאה introduction, reading strategies, נרחיב את טרום הקריאה, ה-pre-reading, finding the main idea of the text, ננסה לאתר את הרעיון המרכזי בטקסט. נרחיב כמובן את ה-Vocabulary, תרגול אוצר מילים והתרגום הנכון. negative prefixes, אנחנו נסתכל על תחילה, תחילית, תחיליות בעלות משמעות שלילית. advantages and disadvantages, יתרונות וחסרונות. נעסוק ב-listing and addition, ב-contrast, בניגודים, ב-cose, סיבה, זיהוי הדעה, opinion, ולקראת סיום המאמר, Finding the Writers Conclusion. אם תרצו להרחיב את הידע שלכם עוד קצת, אני מזמינה אתכם לראות את הסרטונים של Learning Strategies, סרטון על Pre-Reading, Vocabulary Parts of Speech, Listing and Addition, וגם cause and Result.